בזמן שמערכות החינוך בארץ שוברות את הראש כיצד לגרום לתלמידים להישאר ערים בשיעורי הלשון, ובזמן שהשפה האנגלית חודרת יותר ויותר אל שפת הקודש, ישנם כאלה שלוקחים את המושכות לידיים. שני שחקנים צעירים ודוקטור אבשלום קור אחד מעלים בימים אלו את יופי של עברית, הצגה קומית חדשה שמנסה למשוך אותנו גם בשנת 2011 אל מקורות השפה העברית. ועוד לא אמרנו כלום על הריקודים והשפגטים של אבשלום קור. כתבנו רועי ויינברג מדווח. אני חושב עברית בלי קושי. שני שיפוצניקים אומללים נקלעים בטעות לדירתו של הדוקטור אבשלום קור. בזמן שהם משפצים את הדירה, הדוקטור דואג לשפץ להם את השפה העברית. הצבע לבן הוא כבר פסה. פסה. עבר זמנו, תגיד. זה יותר מתאים לסטייל של היום. בדיוק. סטייל, תגיד. סגנון. זו סיטואציה בעייתית? מצב. סיטואציה בעברית. מצב. הכל התחיל כרעיון קטן שטיפחו מספר חיילים בתיאטרון צהל לפני כמה שנים. כתיבת מחזה קומי על בסיס ספרו של אבשלום קור, יופי של עברית. כשההצגה החלה לרוץ מול חיילים בשטח, התגובות עשו את שלהן, והבימאי אסף שלמה שכתב את המחזה יחד עם השחקן ניר שטראוס, החליט להשתחרר עם החומר החוצה. הרעיון היה לקחת את הדבר הזה, כשראינו אותו בצבא וראינו אותו עובד, ובאמת מוציא את אבשלום באור אחר, באור של צחוק ואיש הרבה יותר חופשי ומשוחרר, ולא על זה שעם העניבה והמקופטר והחנון, כמו שאומרים. כן, אבשלום קור כבר אינו החנון התורן, הרי כל ילד יודע שבאנגלית קול זה קור. כעת הדוקטור הוא גם שחקן מן השורה. אני שובב במקומות שצריך להיות שובב, אני רציני במקומות שצריך להיות רציני. אבל לשיר זאת אהבה גדולה שלי. אך הדבר האמיתי, אומרת השחקנית רוני דותן, הוא לאו דווקא השירה. קודם כל לראות את אבשלום רוקד כבר שווה. כן. אגב, בחזרות הוא עשה שפגט, קרא את המיניסקוס, ומאז אנחנו לא עושים את זה יותר. אני שיקור, ולא מיין, ונילי אני שיקור. פירושים, תרגומים חדשים וחיטוט במקורות השפה עלולים עוד לרתק אתכם. וכל המוסיף צחוק, אומר השחקן דודי גזית, הרי זה משובח. אתה לא בא ורק מלמד עברית. אתה משלב את זה עם פן קומי לחלוטין, אז זה נעשה יותר מעניין ויותר כיף לצפייה ולהאזנה. אתה מצחיק, אתה שר, אתה רוקד, באמת? אף פעם לא ראיתי אותך ככה. חכי, תראי אותי בבגד ים.